אם גם אתם רוצים להיות שותפים איתנו במתן החסד ובהפצת התורה והיהדות של הארגון, כדי שנמשיך בכל הכוח לזכות את ישראל ולהגדיל תורה ולהאדיר, שלחו הודעה או התקשרו עכשיו למספר 052-977-1033 או 050-63-222-63, כי את המנגינה הזו אי אפשר להפסיק. רוצים גם אתם לארגן שיעור ולהזמין את מזכה הרבים הגדול, הרב רונן שאולוב שליטה, לבית הכנסת בעירכם? אם גם אתם רוצים לארח את כבוד הרב רונן שאולוב שליטה בביתכם לשיעור תורה בכל נושא שחפץ לבכם, כדי שנמשיך בכל הכוח לזכות את ישראל ולהגדיל תורה ולהאדיר, שלחו הודעה או התקשרו עכשיו למספר 052-977-1033 או 050-63-222-63. כי את המנגינה הזו אי אפשר להפסיק. הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים אהב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה הספר הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. אשדוד, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, היום ערב הילולת הרב יורם אברג'ל זצ"ל, זכותו תהיה מגנה ומצלה עלינו וברכתו משמיים תהיה על כולנו. היום ככה אנחנו רוצים ללמוד, במיוחד שמי שעבר אל ספרי הרב יורם לומד וקורא כמה עבודת השם היא חלק גדול בעבודה היומיומית של יהודי בעולם הזה, וכמה חשוב לייחד דברים. מי שככה קצת עבר על הפירוש שלו, על בעל התניא, יודע כמה חשוב להידבק במידותיו של הקדוש ברוך הוא, כמה חשוב לראות דברים בצורה גאונית וחכמה, כמו שכתב הרב יורם. ופה דווקא היום על אחד הספרים שאני מדבר עליהם הרבה לאחרונה, ספר קו הישר, מביא ש כמה חשוב לנו לתקן את עצמנו ולהספיק לתקן אותנו, את עצמנו, בחיינו, בזמן שניתן לנו. ואם חלילה חלילה לא הספקנו או לא תיקנו, להשאיר מישהו שיתקן אותנו. ואם חס ושלום יש מישהו לפנינו שאהבנו והוא לא הספיק לתקן את עצמו, בשביל זה אנחנו כאן, לעזור לו, לתקן אותו. וככה כותב קו הישר, איתה בכתבי האריזל, בספר שער הייחודים דף ג', כותב הארי, מצווה רבה ללמוד עצמו. יש מצווה גדולה ללכת וללמוד בעצמך. למה ללכת ללמוד? כי אם אתה לא תלמד, אתה לא תדע. יש מצווה גדולה ללכת ולהתחיל ללמוד כל דבר בחיים. אדם שרוצה להיות דוקטור לעיניים, רופא עיניים, זה שהוא רוצה זה מצוין. אתה רוצה לדעת את רפואת העיניים ואת כל העניין של מה זה בכלל גלגל העין, רשתית העין, קרנית העין, זה מושגים יפים מה שאני ואתה יודעים, אבל אנחנו עדיין לא רופאים. אתה רוצה לדעת להיות רופא, צריך ללכת וללמוד. יש דברים שלומדים אותם כמה שנים, יש דברים שלומדים אותם, כמו אדם שרוצה עכשיו לקדש זוגות בחופה, אז יש קורס, יש מסלול לעבור את כל עניין הסדר הקידושין, ללמוד להיות רב מקדש.
אתה הולך, יש בכמה וכמה מקומות, יש כאלה שזה 5 חודשים, יש כאלה 7 חודשים, יש כאלה 9, יש גם כאלה שנה שלומדים את זה. אתה רוצה להיות רב מקדש? אין שום בעיה. לך, תירשם, תעבור מסלול של קידושין להלכה, תעבור בסוף את המבחנים, ובסוף גם תקבל את התואר של רב מקדש. בשביל להיות רב מקדש, אתה לא יכול להיות אדם בלי ידיעות בהלכה. אתה צריך לדעת ולהיות בקיא בהלכה. לכן אומר הארי הקדוש, מצווה רבה ללמוד עצמו, ללמד את עצמו, כל דבר ודבר. לך ותלמד את עצמך. ספר שרוצה להיות ספר, ייתכן ויש לו כישורים בידיים. אבל כדי להיות ספר, הוא צריך ללכת למישהו שמלמד ספרות. שיטות תספורת, איך לספר, איך נכון להחזיק את המספריים, איך עושים דירוג, איך עושים פן, איך חולה וחולה, כדי להיות ספר מקצועי, ובסוף להיות ספר מצליח, צריך ללכת וללמוד להיות ספר. אף אחד לא נולד עם מספריים ברחם של אמא. כל דבר בחיים זה ללמוד. לכן ילד מגיל קטן מלמדים אותו, מדברים איתו, מדריכים אותו, מסבירים לו, כי החיים זה בית ספר אחד גדול. החיים זה בית ספר, לומדים. אומר הארי הקדוש, ככה מביא קו הישר, מצווה רבה ללמוד עצמו, ללמד את עצמו, ולעשות ייחודים לשכינה. בזה שאדם רוצה ללמוד וצריך ללמוד ולומד ויודע, זה מצוין. אבל יש דבר אחד שצריך ללמוד יותר ביותר, אומר קו הישר. צריך ללמוד איך להתייחד עם השכינה. אדם צריך, אתה הולך ללמוד מקצוע כדי לפרנס? מצוין. אתה הולך ללמוד מקצוע כדי שתהיה פרנסה שלך לבית? מצוין. אתה הולך ללמוד איזה עניין כדי לדעת, כי אתה אוהב ידיעות? מצוין. אתה רוצה לדעת השפה הרוסית ואתה בכלל תימני? מצוין, לך תלמד רוסית, תעשה קורס, תלמד לדבר ברוסית. זה לא יהפוך אותך להיות רוסי, אבל אתה תהיה תימני שיודע רוסית. אומר הארי הקדוש, אומר קו הישר, יש מצווה גדולה ללמוד עצמו ייחודים לשכינה, ללמד את עצמך איך להתקשר בקדוש ברוך הוא. אם אתה מבין שכל דבר אני צריך בשביל לדעת השפה, אני צריך בשביל לפרנס את הבית, אני צריך בשביל לא יודע מה, יש דבר שמצווה גדולה יותר מהכל, ללמד את עצמך להתקשר בשם יתברך. ואת זה לומדים בשיעורי תורה, את זה לומדים שבאים לבית מדרש, את זה באים שהולכים, קובעים מיתים לתורה. זה הקורס הכי יקר בחיים, זה הקורס הכי טוב שיש לך בחיים, שאתה הולך ללמוד להתקשר לקודשה בריחו. אז יום אחד אתה בא לכאן ואתה לומד על ערך של שבת קודש, ואז אתה מבין, וואו, שבת זה דבר לא כמו יום רגיל. שבת, זה וינפש, זה לא כמו ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי. זה לא שביעי, זה שבת. שבת זה לא כמו יום חול, זה להבדיל. אנחנו עושים הבדלה, להבדיל בין קודש לחול, זה קודש. ואז אתה מתחיל להיכנס להלכות שבת, מוסר על שבת, סיפורים על שבת, אגדה על שבת, גמרא מסכת שבת, הלכות שבת בשולחן ערוך. אז אתה מתחיל להבין, וואי, מה זה השבת? למה ניתן לעם היהודי שבת? איך אני עושה מהשבת עונג? למה כתוב שמור וזכור? פתאום אני מתחיל להבין, וואי, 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 שבת זה לא עוד יום. חלל שבת, אוי ואבוי, מה הדין שלו? אני מתחיל לדעת את העונשים, את התענוגים, מתחיל לדעת את השכר, אני מתחיל לדעת דברים. אני מתחיל להבין שמי ששומר שבת, הוא בעצם מתחתן עם השם, ממש ככה. הוא מתקדש עם השכינה. למה? לראשון יש זיווג זה שני, לשלישי יש זיווג זה רביעי, לחמישי יש זיווג זה שישי, ולשבת אין זיווג. הזיווג של עם ישראל ששומר את זה, הוא מזדווג איתה. אומר הקו הישר, מצווה רבה ללמוד עצמו ייחודים לשכינה, כי עושה מסעד ועזר לשכינה ומקרב את הגאולה בייחודים. כל אחד פה יושב היום והולך פה לאכול בסעודה, ובסוף הוא מברך בסעודה, הוא מברך ברכת המזון. וברכת המזון הוא מזכיר את חורבן הבית, והוא מבקש שיבנה בית המקדש במהרה. עם היהודי זה עם שכל הזמן, כל הזמן, בכל מקום, איפה שלא תשים אותו, הוא תמיד זוכר את החורבן של הבית.
זכר לבית המקדש, זכר לחורבן הבית. כל הזמן נזכרים בשחרב הבית. אבל גם באותה נשימה תמיד אנחנו מזכירים שכולנו מחכים לבניינה מחדש. אנחנו מחכים שיבנה הבית, בית השלישי. מחכים שכבר להקים שכינתה מאפרה, להקים את הקדוש ברוך הוא מהמקום הזה שהפלנו אותו לשם. ואיך עושים את זה? מתייחדים עם השם. אומר קו הישר, עושה מסעד ועזר לשכינה, ומקרב את הגאולה בייחודים. כל מצווה שאתה עושה, אתה מקרב את השם יתברך. כל מצווה שאתה מקיים, אתה מקרב את השם יתברך. עכשיו אנחנו, חס ושלום, אדם לא מניח תפילין. אז הוא בא לשיעור על מעלת ועוצמת הנחת התפילין. ואז הוא מבין שמי שמניח תפילין, הוא בעצם מתקשר עם השם, הוא שם על הראש אנטנה, וי-פיי לקדוש ברוך הוא. ואז בעצם אתה מבין שכל מצווה ומצווה שאתה עושה, אתה מתייחד עם הקדוש ברוך הוא. עכשיו היינו בסוכות, סוכה היינו שבעת ימים. זה שבעה ימים שעשינו עם הקדוש ברוך הוא ייחודים. זה התייחדנו בחדר ייחוד עם השם יתברך. כל מצווה ומצווה שאדם עושה, הוא בעצם מתייחד עם השם. אתה נכנס לחדר, אין בה מזוזה בחדר. אין מזוזה בחדר. אז בעצם יש לך חדר, אבל אתה לא עם השם בחדר. איך אתה עם השם בחדר? שאתה מכניס את המזוזה. שמה ישראל? השם אלוקינו. השם אחד כתוב במזוזה. אז מה עכשיו אתה עושה בחדר שאתה שם מזוזה? אתה מייחד, אתה מייחד חדר הזה שהשם נמצא איתי פה. אדם עכשיו עושה חנוכת בית. הוא קורא לאיזה מישהו, בוא תעשה לי חנוכת בית. מה הוא בעצם עושה? הוא מייחד את היום הזה ומקדש את היום הזה וחונך את הקירות של הבית ואת הבית להגיד להשם תודה. זה בעצם סעודת הודיה שאתה עושה להשם. כל דבר ודבר אדם בחיים שלו, מצווה רבה ללמד את עצמו, ייחודים לשכינה. למה? כי עושה מסעד ועזר לשכינה, מקרב את הגאולה בייחודים. עכשיו אדם יוצא לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אדם הולך מתפלל. בזה שהוא מתפלל, מה הוא עושה? הוא מתקרב להשם או מתרחק? הוא מתקרב. בזה שהוא נושא תפילה לקדוש ברוך הוא, הוא מתרחק או מתקרב? הוא מתקרב. בזה שהוא יוצא עכשיו לעשות התבודדות, הולך לפרוק להשם, לדבר עם השם, לבקש מהשם, לשתף את השם, מה הוא עושה? הוא בעצם מתקרב. כל המטרה של יהודי בעולם זה להתחיל להתקרב להשם. זה להתחיל להתייחד עם השם. זה להתחיל להתקשר בהשם. זה להתחיל להיות דבוק בהשם. כל המטרה שלנו בעולם זה להיות קשורים להשם יתברך. איך עושים את זה? על ידי שלומדים איך לקיים את המצוות שהשם נתן לנו. איך אני יודע להתקרב? איך אני יודע להתייחד? איך אני יודע מה נכון אם לא למדתי? איך אדם בחיים מגיע לידיעות? על ידי למידה. איך אדם יודע בסוף שארבע ועוד ארבע זה שמונה? הוא למד את זה שארבע וארבע זה שמונה. איך הוא יודע שהשעון, איך הוא יודע את השעון, כל דבר בחיים. איך הוא לומד? עכשיו הוא לוקח שעון, הולך עכשיו עם השעון הזה לשען. איך שען יודע לתקן שעון? הוא למד לתקן שעונים, לכן הוא נקרא שען. איך סנדלר יודע לתקן סנדלים ונעליים? הוא למד תקן. הוא לא נולד עם חוט, תפירה ועם מספר. הוא למד תקן את זה. אז בשביל להיות סנדלר מצליח צריך ללמוד. סנדלרות. בשביל להיות מסגר מצליח צריך להיות ללמוד מסגר. לומדים את זה ממישהו, הולכים לקורס, או לומדים את זה עם החיים, שאתה לומד אצל מסגר שעבדת אצלו, שיטות עבודה, לומדים את זה. ואם יש דבר ביותר שאדם צריך ללמוד את עצמו בחיים, זה להתייחד ולעשות ייחודים עם השכינה, כי בזה מקרב את הגאולה. מי שרוצה להיות דבוק בקדוש ברוך הוא, מי שרוצה לדבוק בקדוש ברוך הוא, מי שרוצה להרגיש שאני חלק אלוקא ממעל, אני והקדוש ברוך הוא זה לא נפרד, אני והקדוש ברוך הוא זה יחד. צריך להתחיל ללמוד על כל מצווה ומצווה. לכן יש לנו ספר שנקרא ספר החינוך. על תרי"ג מצוות. בספר החינוך, למי שיש את החלק, תלוי איזה חלק יש לו ואיזה מהדורה, יש ספר החינוך שני חלקים, ממש, ממש, אחד המתוקים. והוא מביא פירוש על כל מצווה ומצווה שלקוחה מן התורה. מביא על תרי"ג מצוות.
והוא מביא על כל דבר ודבר, איפה זה ציווה אותנו השם, ולמה ציווה אותנו, ומה מיוחד בזה, ומה הסגולות של זה, ומה הכוחות של זה, על כל מצווה בחיים. למשל, המצווה של הפרשת חלה. עכשיו אישה עושה הפרשת חלה. מברכת עם כל, עם כל על ההפרשה. את מתקשרת עם השם יתברך בהפרשת חלה. אבל את צריכה ללמוד למה עושים הפרשה, למה מפרישים, באיזה סיטואציה עושים, מה המעלה של הפרשת חלה. למשל, דוגמה, צניעות. איך אישה מתחברת להשם? צניעות. בזה שאישה מצטנעת, היא בעצם מתייחדת עם הקדוש ברוך הוא. לא ידעתי. איך תדעי? לא למדת את זה. את היית כל החיים שלך בים, טיילת וזה, לא הלך מי שילמד אותך. תבואי לשיעור תורה של איזה רבנית, של איזה רב שמדבר על זה. הוא ילמד על מעלת הצניעות, על עוצמת הצניעות, על הסגולות שיש באישה צנועה, על מה היא מרוויחה בחייה וגם אחר מותה, עוז והדר לבושה ותשחק ליום אחרון. פתאום מגלה, רגע, בסוף כולם עוזבים, איך מפה הולכים, מה עשינו, פתאום מתחילה לדעת, ידיעות, ואז היא מבינה שעצם זה שהיא הולכת ברחוב צנועה, היא בעצם הולכת עם השם יתברך 24/7. לכן אומר קו הישר, מביא על ספר הייחודים דף ג' של הארי הקדוש ז"ל, מביא מצווה רבה ללמד את עצמו ייחודים לשכינה, כי עושה מסעד ועזר לשכינה ומקרב את הגאולה בייחודים. אתה עכשיו עושה דברים, אתה מתקרב להשם. אתה עכשיו עושה מצוות, אתה מתקרב להשם. אתה עכשיו שומר על משהו, אתה מתקשר בהשם. אתה יכול עכשיו לשבת לאכול סתם ריק, או שאתה יכול עכשיו לשבת לאכול, לברך על כל דבר שאתה אוכל. ואחרי שאתה אכלת, אתה מברך ברכת המזון. ואחרי שברכת ברכת המזון, אתה אומר, אני עכשיו אכלתי בשביל לעבוד את הקדוש ברוך הוא, שיהיה לי כוח, ואני לא יהיה עצבני ורעב לעבוד את השם יתברך. אז אתה בעצם אכלת וקישרת את עצמך באוכל לקדוש ברוך הוא. ויש אחד אוכל רק לאכול, ואוכל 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 ומדבר שטויות, ומתנהג כאילו האוכל של אבא שלו, הוא התנהג ולא אוכל ואוכל ולא מברך, ואחר כך יוצא מכאן כולו סט לאחר פרב עם חצי כדור שעובר, ובעצם כל הארוחה שלו והשתייה שלו הייתה בעצם לסתרה אחרה. אין קשר לקדוש ברוך הוא. אין קשר להשם יתברך. ובזה מרחיק את השכינה, מרחיק את עצמו מהקדוש ברוך הוא. קהל קדוש, אשדוד, כל דבר בעולם, תזכרו את זה. כל דבר בעולם שאתם עושים. מי שרוצה להרגיש קרבה להשם, ילך ללמוד על כל מצווה ומצווה, איך היא מקרבת אותנו לקדוש ברוך הוא. מי פה טובל במקווה, ירים את היד רגע, מי טובל במקווה? אתה צדיק, מי אותו טובל במקווה קבוע? אתה? אדם שנכנס למקווה וטובל במקווה, איך הוא מרגיש אחרי הטבילה? יותר קרוב וטהור להשם או פחות? יש פה אנשים שטבלו ביום כיפור? כולם אני חושב טבלו, נכון? איך אתה מרגיש אחרי הטבילה לפני יום כיפור? אתה מגיע לכיפור, אתה מרגיש כאילו עכשיו אני חצי משה רבנו נכנס לכיפור, ואתה בכלל מלווה בריבית. איך אתה מרגיש? אתה לפני 20 דקות עשית העסקה האחרונה של סמים, עשית טבילה במקווה, אתה מרגיש אדם אחר. למה? מקווה טהרה. מקווה טהרה זה עניין גדול ביהדות. אישה שטובלת במקווה, תשאל אותה, איך את מרגישה אחרי הטבילה? היא אומרת לך, אני מרגישה חצי בן אדם. מה החצי השני? מרגישה מלאך השם. למה? התייחדתי עם השם, היית כולך במים. היית כולך במצווה של השם. שאל בחורה אחרי בריכה, גם היא הייתה כולה בבריכה, כולה במים. איך את מרגישה אחרי בריכה? וואו, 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 איזה אין, וואו, השתזבתי, איזה שיזוב, בוא תראה, וואו. מה, ועוד אחד בבריכה, וואו. כולם הסתכלו עליו, לא רידו עיניים, וואו, וואו, וואו. אני נראה לי שאני אעשה קעקוע עוד אחד, כי רק פה הסתכלו, נוסיף גם פה שגם פה הסתכלו, וואו. שיהיה לשני הצדדים מה לראות, וואו. לא הבנתי, שניהם היו במים. למה זאת מרגישה וואו, איזה וואו, וואו, והיא מרגישה וואו, באמת. כי את עכשיו היית במקווה של השם. את התייחדת עם השם. את עשית ייחודים עם השם. לכן אדם שעושה צדקה, זה דבר מצחיק, יש לו 1,000 בכיס, הוא מוציא 300. אדם שנאבד לו 300, איך הוא מרגיש? איפה 300? יאללה, אני אומר לך, היה לי 1,000 רבנו. יאללה, היה לי 1,000 רבנו. ואמא לקחו לי, חווה לקחו לי 300, מישהו נגע לי בכיס. לא, לא, אני אומר לך, נמצא את הגנב.
אז נעלם לך 300. מי שהיה חסר לו לקח. מי זה לקח? חסר לי 300. אני אמצא אותו, הוא ישלם על זה עם ריבית. למה? חסר לי 300. אבל כשיש לו עדף, הוא נותן 300 מרצון. איך הוא מרגיש? חסר לי? או הוא מרגיש כאילו נתתי למישהו מיליון דולר, אה? למה? כי הוא עשה מצווה. הוא התייחד עם השם, אז הוא מרגיש את הקדושה. הוא הוריד 300 מעצמו. אבל איך הוא מרגיש? אה, השם אוהב אותי, אני והשם ככה, מה, למה? נתתי 300 למישהו לשבת. איך הוא מרגיש? מלא, אבל חסר לך 300. כן, זה חסר. הלוואי היה לי עוד כמה 300 כאלה לתת. למה? הוא עשה מצווה, שאתה עושה מצווה אתה מתייחד עם השם. שאתה עושה מצווה אתה מחבר את עצמך לקודשה בריחור. שאדם עושה מצווה ומייחד עצמו להשם יתברך. אדם הולך להתבודד. מדבר עם השם. אדם נמצא עכשיו בתפילה, כולו של השם. מה קורה לו? מתייחד עם השם, עושה מצווה. כך אדם אחרי תפילה, כל תפילה קח אותו. כך אדם אחרי ש... אפילו חילוני מניח תפילין. תשאל אותו, איך היה לך בזמן הנחת תפילין? הרגשת קרוב או רחוק? אגיד לך, הנחתי תפילין, הרגשתי כאילו הקדוש ברוך הוא עומד מולי, יושב לידי. למה? אתה מניח תפילין, אתה מרגיש, התייחדתי עם השם. גבר ואישה שלא נגעו אחד בשני, לא נגעו אחד בשנייה, שם לה טבעת, קידש אותה, יש להם חדר ייחוד. חדר ייחוד. כמה ימים הוא התכונן, כמה ימים הוא היה, כמה ימים, כמה ימים, כמה ימים, כמה ימים, כמה ימים, חיכה. פתאום בחדר ייחוד. בוא נגיד אפילו שאין לו חדר ייחוד. הספרדים לא נוהגים, מרן הרב עובדיה צעק על הדברים האלה. מתי הוא מרגיש שאשתו באמת שלו? רק כשנגמר החתונה והם נוסעים הביתה. נכנסים לחדר, עכשיו מרגיש, אה, עכשיו את שלי. למה? הוא התקשר בה, הוא נקשר בה. הוא נהיה שתיים שם אחד. הוא עשה משהו בפועל ביניהם כדי לקשר את שניהם. אומר הקדוש ברוך הוא, ככה כל מצווה שאתה עושה. אתה שם תפילין, אתה מתקשר איתי. אתה שומר שבת, אתה קשור בי. אתה מברך על האוכל, אתה מתקשר את עצמך בי. כל דבר ודבר שאתה עושה מצווה, אתה מקשר את עצמך אליי. זה מה שאומר קו הישר, שכל מצווה ומצווה שאדם עושה, קודם כל הוא צריך ללכת ללמוד איך לעשות מצוות. הוא צריך ללכת ללמוד מה הערך של המצוות. מה העוצמה והסגולה והכוח של כל מצווה ומצווה. הוא צריך ללכת וללמוד את זה. יש כאלה חושבים שהם יודעים הכל. לא, לך תלמד. אני לפעמים נפגש עם אנשים, הוא עשה תואר ראשון, תואר שני, הוא רוצה גם תואר שלישי. על אותו דבר, למה? אבל אתה... יש לך תואר בזה, למה עוד? לא, לא, אומר לך, בכל תואר ותואר יש לימודים, הלימודים יודעים עוד דברים שאלה לא יודעים. אתה משווה פרופסור לדוקטור, תגיד לי. אתה יודע פרופסור איזה הבנות יש לו? הוא למד מה שדוקטור לא יודע. ובחיים לא צריך להיות פרופסור? ועם הקדוש ברוך הוא, בנים של השם, לא צריכים להיות פרופסורים? אז איך נהיה פרופסורים? כל יום ללמוד עוד תואר, עוד נושא, עוד תוכן. ובזה שהוא לומד, הוא יודע יותר איך להתקשר להשם. בזה שהוא לומד, מלמד את עצמו, הולך לשיעורי תורה, שומע שיעורים בדיסק, שומע באיזה מקום, מדליק לו ברמקולים שיעורים, אז הוא מתקשר יותר לקדוש ברוך הוא. הוא יודע איך לקיים את המצוות שלו עוד יותר. הוא יודע איך אני עכשיו מחובר להשם יותר. איך אני נהיה בן תורה. זה אומר קו הישר. ואומר קו הישר, ובאשר כי לא כל אדם יכולת בידו לעשות ייחודים בתפילתו. או לקיים מצווה. למה? כי כבר אינו כאן בעולם הזה עולם העשייה. טוב, מה עכשיו שהיה פה בן אדם חי בעולם ולא התקשר עם השם? לא עשה לקדוש ברוך הוא קישורים, לא עשה ייחודים. היה פה עכשיו איזה סבא של מישהו פה, איזה סבתא של מישהו פה, שכל כך אהבתם את הסבא והסבתא הזו, כל כך אהבתם את האבא והאימא האלה. מה זה אהבתם אותם? גם יש לך מכרת הטוב אליהם. איזה סבא היה לי. יאללה, סבא מה זה דאג לי, אלביש אותי, יחיל אותי. איזה סבתא הייתה לי, רבנו, איזה סבתא הייתה לי. איזה סבתא, נשמה תאורה. מה היה חסר? איך אומרים תמיד? סבתא זה יותר מתוק מאמא. נכדים יותר מתוקים מילדים. למה? כי המבוגרים האלה, אחרי שכבר עבדו קשה בשביל עצמם, בשביל הילדים שלהם, הפירות שלהם זה הנכדים שלהם. ילד יותר אוהב לך לסבא וסבתא, למה אתה אוהב? למה? אצל אבא ואמא יש חינוך.
אצל סבא וסבתא יש ממתקים, יש פינוקים, יש שוקולדים גם שעזור. אין לו שיניים כבר, אין דבר. סבתא מרשה, יבוא, יא כפרה עליך, יא, תאכל, תאכל בו, תאכל כפרה עליך, סבתא אוהבת אותך. קח את השיניים התותבות שלי, תאכל כפרה, רק תאכל. לפעמים אני, איך אומר קו הישר? כמה עשו לנו טובה ההורים והסבא וסבתא שלנו? ולפעמים אתה אומר לעצמך, כמה הם עשו לי טוב? ומסכנים, כמה הם היו חסרים אצל השם יתברך. יש לי בחור, אני מאז אוהב אותו. פלוני אלמוני, הוא גדל אצל סבתא שלו. היא, ההורים שלו עברו, איי, מה הם לא עברו. הוא גדל אצל סבתא שלו מגיל 4. הוא בא ואומר לי, הרב, תראה, אני בן 48. אני גדלתי אצל סבתא שלי. לשבת שבעה, לא יכולתי לשבת שבעה. אבל ישבתי. לשמור אבלות, שאלתי כמה רבנים, אולי אני לא חייב, אבל אם אתה רוצה מנהגים מסוימים לשמור, אתה יכול, אם אתה מרגיש שאתה רוצה, בבקשה. אומר הרב, איך אני יכול לעזור לסבתא שלי? אני רוצה לעזור לזה. סבתא זה הייתה יותר מאימא. איך אני יכול לעזור לה? אז הבאתי לו את קו הישר הזה. וקו הישר כותב, ובאשר כי לא כל אדם יכולת בידו לעשות ייחודים בתפילתו או מצוות אשר אדם שחי עושה. ומה יעשה אדם אשר חיה ואין כבר לא בחיים שלו, הוא כבר לא חי, מה יעשה? איך אתה עכשיו יכול להחזיר טובה לאבא ואמא שלך, להורים שלך שהם כבר לא כאן, לסבא וסבתא שלך שלא כאן? היה לך חבר שמאוד אהבת, עזר לך, עשה לך תמיד טוב, איך אתה יכול לעזור לו שהוא לא פה? אומר קו הישר, ילמד. מה יעשה קו הישר אומר? אומר ילמד בניהם. תלמד את הבנים של השם יתברך, תלמד את האנשים, את העם שלך, לקיים המצוות אשר אותו קרוב אליך לא עשה. איך אני מחזיר הכרת הטוב לסבתא שלי? סבתא שלי לא שמרה שבת, איך אני אחזיר לה טוב? אני מארגן שיעור על שבת, מעלת השבת, הלכות שבת, עוצמת וסגולת השבת, כוחה של שבת, איך לענג את השבת. אם אחד מפה, לפני שעשתי שיעור לעילוי נשמת סבתא שלי שלא שמרה שבת, אם אחד מפה ישמור שבת אחרי השיעור הזה, סבתא שלי שלא שמרה, מהרגע הזה כל שבת שהוא שומר, סבתא שלי שומר, כאילו שומרת, כאילו שמרה כאן. ואם 10 לקחו פה שמירת שבת, אז לסבתא שלי נחשב שיש לה 10 שבתות על כל שבת. זה אומר הארי הקדוש. עכשיו, חס ושלום, חס ושלום, חס ושלום, לא עלינו, לא עלינו. סבתא שלך לא שמרה שבת. אתה הולך עוזר למישהו בשבת. לך תגיד לו, הנה, 400 שקל לשבת, לעילוי נשמת סבתא שלי. וסבתא שלך מקבלת שכר שיש מישהו שמתענג בשבת בזכותה. וכל מה שהייתה חסרה, אתה משלים לה. וזה נקרא אצל רבנו יונה תשובת המשקל. תשובת המשקל נאמרה על אדם שעושה בחייו. שמתקן ולוקח את המשקל ומאפס אותו. הוא עושה לו איזון. עכשיו, מה זה תשובת המשקל? עשיתי עבירות, אני עכשיו, אוי ואבוי, אני חייב. אני עכשיו הולך עושה מצוות על העבירות שעשיתי. אז אני הופך להיות איבן, אני שווה. עכשיו אני עושה יותר ממצוות מה שעבירות שעשיתי, אני נהיה זכאי. אדם לצורך העניין, סתם דוגמה, לא יודע מה. חס ושלום, חטא באיזה חטא. הולך, עושה תשובת המשקל על החטא הזה. בעצם מתקן את החטא הזה. אישה שעכשיו עושה תשובה, הייתה פעם לא צנועה, עכשיו הולכת צנוע. אז היא בעצם מה היא עושה? היא מתקנת את החוסר צניעות שלה. אבל מה עושה אישה שהייתה פה בעולם הזה לא צנועה ונפטרה? מה עושה? היי לא, מה כתוב? במתים חופשי. המתים חופשיים. המתים לא יכולים לקיים תורה ומצוות. אז איך מטיבים איתם? מה? איך מטיבים איתם? אומר קו הישר, לא סעודה, ולא כל דבר הוא דבר אשר תעשה לנשמה, אינה מתקרבת לעוצמתה של מי שעשה למענה את מה שהיה חסר בה. נו, מה עכשיו? עשית... נו, ועשית עכשיו? מה עשית? מה התאפת עם הנשמה? עושים אזכרה לעילוי נשמת סבא. מה יהיה באזכרה? מה זה אוכל? הבאתי שף, קייטרינג. אשריך, יא גבר. על אתה גבר. תודעת זהות, קצוב לך פעם? דאבל גבר.
איזה יופי אתה. עשית סעודה לעילוי נשמת סבתא, כל הכבוד. ולא רבנו, אני אל תראו אותי ככה. הבאתי גם תוכל שסבתא אהבה לעשות, הולך להיות שם מטעמים שסבתא אהבה להכין. הכל לזכרה. איזה יופי. ואנשים יאכלו שם, ויאכלו אחד את השני, וידברו לשון הרע, ויאכלו בלי ברכת המזון, ובלי לברך על האוכל, ומסכנה סבתא שלך, בגלל שהיא נפטרה, לעילוי נשמתה, הורדת את הנשמה שלה לעומק או עומקים. שביום שיש לה אזכרה, אנשים ידברו לשון הרע, יאכלו בלי ברכה, לא יברכו ברכת המזון, ואתה גם מחמיר, הבאת שף, בכמה עשרות אלפי שקלים. זאת אומרת, כל מה שעשית, זה מסכנה הסבתא שלך שאתה הנכד שלה. אז מה עושים? במה סבתא הייתה חסרה? סבתא שלי הייתה מושלמת. לא, איזה מצווה עם השם היא הייתה חסרה שאתה יודע? היא הייתה שומרת איזה מה, תדבר איתי. בוא, תסביר לי. וואלה, רבנו, נגיד לך את האמת, אני פעם זוכר שסבתא שלי, ראיתי אותה פעם גונבת במקולת. אה? וואלה, כן, רבנו, היה לה איזה קטע שהיא הייתה אוהבת לטעום, תואמת, תואמת, תואמת. אתה יודע, סבתות של פעם, תואמות ו... חיים זכו. רק תואמת. ואם היה אפשר ככה... אתה יודע, סבתות האלה לא... היה לה, ביישת ביד אבון גזל? אוי ואבוי. תעשה שיעור תורה על גזל, תגיד שהשיעור תורה כולו על גזל, לעילוי נשמת סבתא שלי. אם אחד שם ישב ויפסיק לגזול מהיום, וואה, זה שהוא יותר לא יגזול, זה כנגד הגזל של סבתא שלך. ואם יהיו שם כמה, סבתא שלך הפכה להיות מה זה ישרה וצדיקה. איך? היא לא חיה, נכון? אתה נשארת פה בשבילה. אתה נשארת פה להחיות אותה. אתה נשארת פה לייחד את השם שלה. אתה נשארת פה עכשיו לקשר אותה לקדוש ברוך הוא. כי על ידי שעשית לעילוי נשמתה, אתה קישרת אותה, קירבת אותה, הבאת אותה בדרגות מה לקדוש ברוך הוא. סיפרתי פעם כמה פעמים על המדרש הזה. היה איזה אחד שהיה מביא עצים, שם מדורה, מדליק אותה, נכנס במדורה ונשרף. עבר איזה רב גדול, אמר לו, תגיד לי, מה אתה עושה? אמר לו, אני עושה. אמר לו, מה אתה עושה? אומר לו, מה שאתה רואה? אמר לו, זוז. תראה, הביא עצים, הדליק את העצים, הצית אותם, שרף אותם, הדליק מדורה, נכנס למדורה, נשרף יצא. הלך עוד פעם, הביא עצים, הדליק אותם, נכנס למדורה, נשרף יצא. אמר לו, ואיך אתה לא מת? אמר לו, אני לא נשמה מהעולם הזה. אמר לו, מאיפה אתה? אמר לו, אני מהמקומות הכי נמוכים שיש בעולם הבא. אני מהגיהנם, גיהנם של הגיהנם, של השפל של הגיהנם. אמר לו, ואני רואה אותך ככה צורך ונשרף, איך אני יכול לעזור לך, נשמה? אמר לו, אתה לא יכול לעזור לי. אמר לו, תגיד לי, איזה מצווה עשית? שככה אתה שורף את עצמך, נשרף יוצא שוב שורף. איזה עבירה עשית? איזה עבירה? תגיד לי מה עשית? אמר לו, לא הייתה עבירה אחת בעולם שפסחתי עליה. כל העבירות בעולם עשיתי. אמר לו, אז איך אני יכול לעזור לך? אמר לו, תעשה משהו לאלוהי נשמתי. אמר לו, תגיד לי, יש מישהו שנשאר אצלך מהקרובים בעולם הזה? אמר לו, כן, נשארתי בן. אמר לו, איפה הבן שלך גר? אמר לו, רחוב כזה וכזה, עיר כזו וכזו. אמר לו, אל תדאג. תן לי, אני אדבר איתו, אני אחזור אליך. הלך לבן הזה, אמר לו, תקשיב, יא בני, תקשיב, טוב, אבא שלך, אתה לא יודע מה עובר, נשרף ונשרף, ונכנס ונשרף ונכנס ונשרף ועולה באש. אמר לו, למה? אמר לו, כי לא היה עבירה בעולם שהוא לא השאיר. אמר לו, אני לא מאמין לך. אמר לו, אתה לא מאמין לי, אבא שלך השאיר לי סימן. אמר לו, מה הסימן? אמר לו, 1, 2, 3. אמר לו, לא נכון, ראית את אבא שלי. אבל אבא שלי נפטר, אמר לו, ראיתי אותו. אמר לו, מה עליי לעשות? אמר לו, תתחיל לזכות את ישראל בתורה, מצוות ומעשים טובים. תתחיל לקיים מצוות. וכל מצווה שאתה עושה, כל עזרה שאתה עוזר, כל עזר שאתה נותן, תכוון לי לנשמת אבא שלי. הוא אומר, עד שיום אחד הגיע, וראה את אותו אחד יושב בלי מדורה, ואחרי כמה ימים ראה את אותו אחד יושב עם שמחה, ויום אחד ירד ואמר לו, זה יום האחרון שלי כאן. אומר לו, למה? אומר לו, עכשיו הולכים לעלות אותי לשבת במקומם של צדיקים. אמר לו, איך זה? אמר לו, יש לי בן אחד פה למטה שלא מפסיק לעשות תורה, מצוות ומעשים טובים. חזר לבן, אמר לו, תגיד לי, מה אתה עושה? אומר לו, מי שאין לו תפילין, אני קונה לו לבר מצווה. מי שאין לו כסף לשבת, אני נותן לו לשבת. מי שרוצה לארגן איזה, לא יודע, אני עושה לו. מי שאין לו עכשיו ספרים, אני קונה לו. מי שעכשיו צריך עזרה, כל מה שקשור מצוות תורה, אני הכל אני עושה.
אמר לו, למה אתה שואל? אומר לו, כי פגשתי את אבא שלך. אומר לו, כן, מה איתו? אומר לו, הוא כבר יושב במעלה של צדיקים. זה המדרש מביא את זה. לכן, מי שרוצה להחזיר טובה לנשמת קרובה ואהוביו ואוהביו, ורוצה לעשות עמהם חסד, יעשה רק דבר אחד. לזכות את הרבים במה שהיה חסר בחייו. וכך מייחד את הנפטר, ומקשר אותו לקודשה בריחו, עד שמעלה נשמתו למקום הגבוה ביותר והגנוז ביותר לצדיקים. סבא שלך לא הניח תפילין. אבא שלך לא הניח תפילין. לא זכה. לא התקשר להשם. למדנו כמה צריך ללמוד להתקשר לקדוש ברוך הוא, לקשר את עצמך אליו ולהקים את השכינה. הוא לא זכה להקים את השכינה ולעזור לגאולה להתקרב. הוא לא קישר את עצמו להשם. הוא היה חסר בתפילין. אתה מכיר ילד שאין לו לבר מצווה? לך תביא לו תפילין. אתה מכיר איזה מי שחסר לו לתפילין? לך תעזור לו לתפילין. כשאתה מביא לו, תגיד לו, תראה, הכסף הזה לתפילין, או הנה התפילין האלה, לעילוי נשמת הסבא שלי. הוא יתחיל להניח, כל יום שהוא מניח, זה סבא שלך מניח. כל דבר ודבר. חס ושלום, אישה נפטרה מן העולם, אתה יודע, היא הייתה קרובה אליך, אחות שלך, דודה שלך, לא יודע איזה, אתה יודע שהיא לא הייתה צנועה, היא לא שמרה מקווים בענה, היא לא שמרה תארת המשפחה. אתה יודע, אישה שלא שמרה תארת המשפחה, איזה דינים קשים שעולה למענה. תעשה שיעור על תארת המשפחה, על עוצמת וסגולת ועל המצווה הזאת שנקראת תארת הבית. הייתה שם אחת שישבה בקהל, עד היום לא שמרה על תארה. הגבר ישב שם בקהל, ויש לו כוח עם אשתו. בא אמר לה, תקשיב, ימי היום, שומרים תארת המשפחה, אין דבר כזה. אני איתך אחריכם, בלי מקווה, לא איתך. אתה יודע איזה תיקון זה למי שלא שמר תארת המשפחה? רק תבדוק שהזיכוי הרבים שנהיה, השיעור שהזמנת, הוא לעילוי נשמת אותה נשמה. כי כבר נשמה היא לא גוף. זה מה שמסיים הקו הישר אומר. אומר, הייחודים לשכינה הם רק על ידי הגוף שהוא חומר. אתה עכשיו מברך, אתה מברך עם גוף. אתה עכשיו מניח תפילין, אתה מניח, אם אין לך יד, אתה לא יכול להניח תפילין. אישה שאין לה ראש, לא צריכה כיסוי ראש, אבל אם יש לה ראש, שמה כיסוי. אישה שעכשיו היא נשואה כדת וכדין, הולכת למקווה. מי שלא נשואה, לא צריכה ללכת למקווה, לא הולכת למקווה, אסור ללכת למקווה. כל מצווה שאדם עושה בעולם, עושה את זה עם הגוף שלו. כל מצווה. אתה יודע שהיה לך איזה חבר טוב, לא שמר על העיניים. הלך מדום לב. היום זה כל כמה דקות מישהו בארץ הולך מדום לב. ככה, כמו זבובים, נופלים. היום דום לב נהיה, בכל רחוב יש סוכת אבלים של דום לב של בחור צעיר. והוא, אתה יודע, אתמול היה באיזה בר, בבר הזה הוא פירק כמה ברים. אתה יודע, לא היה לו שמירת העיניים. אתה אהבת אותו? אתה באמת אוהב אותו? תעשה שיעור תורה על שמירת העיניים. אם אחד שם אחרי השיעור יקבל שמירת העיניים, זה כאילו הוא שמר על העיניים בחיים שלו. כי הוא לא יכול יותר לקבל שמירת העיניים. אומר קו הישר, הוא בזה יכול לתקן קרוביו, אהוביו ואוהביו. הם לא יכולים לתקן, הם היו בעולם העשייה, פה עושים. פה באנו לעשות, לא הספקת לעשות, נגמר, במתים חופשיים. אבל אני אהבתי אותו, איזה סבא היה לי. שקרן, אתה לא אוהב אותו. מה, אני מת עליו, איזה סבא היה לי, נשבע לך הרב, הסבא הכי טוב בעולם. איך אתה אוהב אותו? מה עושה שאתה אוהב אותו? היה קונה לי בגדים, נעליים, עזר לי לאוטו. למה אתה לא מחזיר לו? ואם הרבנו, עכשיו אני מוכן להחזיר לו. נעליים, בגדים, פולשארק, ארמני, הכל מוכן לקנות לו. אבל מה זה יעזור לו? צודק, זה לא יעזור לו. אז מה יעזור לו? תלביש אותו. איך אני אלביש אותו? תסיע אותו, איך אני אסיע אותו? קנה לו אוטו, איך? תעשה שיעור תורה, אני לא נשמע טוב. אתה מלביש אותו במקומות הקרים שהוא נמצא בהם. אדם לא, היה קר למצוות, יש הרי... אין סוג אחד של גיהנום, יש שניים. גיהנום קר, גיהנום חם, גיהנום שלג, גיהנום אש. למה? אש שהיית חם לעבירה. על זה תשלם. וקר שהיית קר למצוות. הוא היה קר למצוות? תלביש אותו. תוציא אותו מהגיהנום של השלג. איך? איפה שהוא היה קר למצוות, תזכה אחרים שיעשו מצוות. איפה שהוא היה חם לעבירות, תזכה אחרים שהתקררו מעבירות. ובזה תוציא את אהובך ואוהבך מהמקום הכי נמוך והשפל שיש. איך עושים את זה? זיכוי הרבים. לכן כל אחד ואחד פה בשיעור הזה באשדוד, אהובים שלי,
מי שהזמינה פה את השיעור, הרבנית הצדיקה, מזל לניאדו, שאנחנו אוהבים אותה, אהבת נפש גדולה, אישה צדקת, סבתא קדושה, סבתא קדישה, קדושה שבקדושים, האישה הזו, שהזמינה פה את השיעור הזה, רצתה שאני אדבר היום פה בכמה וכמה נושאים. אז באמת, אני רוצה להגיד לכם, קודם כל, שאני מאחל לנכדה שלה, הצדיקה שנמצאת פה, שרה פרידה בטרינה, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותה לזיווג הגון, וגם לנכדות רוחמה בתניצה ויהודית בת יעל שרה, שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא יזכה אותם לכל הברכות שבתורה, ושבעזרת יהיה להם שידוכים הגונים ואושר תמיד, וכל חסרונה מתמלא. זאת הקדושה הזאת, הרבנית מזל, כל חודש עושה שיעור תורה. כל הזמן לעילוי נשמת זה, לעילוי נשמת זה. לעילוי נשמת דוד, לעילוי נשמת סבא, לעילוי נשמת סבתא, כל הזמן לעילוי נשמת. כל הזמן לעילוי נשמת ולעילוי נשמת. כל הזמן מקדישה לעילוי נשמת ולעילוי נשמת. כל הזמן. להצלחת, להצלחת. למה? רוצה ללמד אנשים לעשות מעשים טובים כמו שעשו הנשמות שכבר לא כאן. ולהגדיל את מה שהנשמה הייתה רגילה כאן. יש לה אבא שהיה אוהב לעשות מעשים טובים. בעלה, היה צדיק. דבר על המעלה של מה שהוא היה, שעוד אחרים ילמדו לעשות את זה. זאת אומרת, לא רק שהוא היה במעלות האלה גדול, היא גרמה לו אחרי השיעור להיות עוד יותר גדול, שבזכותו, בזכות השיעור הזה, למדו אחרים להיות גדול וצדיק כמוהו. שאתה אוהב מישהו, אתה יכול להטיב איתו. ואתה יכול לעשות לו רע. אתה רק לא יודע. זה לא בכוונה, אנחנו מבורות. אנחנו עושים הכנסת ספר תורה לעילוי נשמת אבא, ובהכנסת ספר תורה מביאים זמרים חילונים. והזמרים החילונים האלה מרקידים גברים ונשים במעורב, שבהכנסת ספר תורה בעצם, גבר ואישה נשואים רוקדים ביחד ומקפיצים אחד את השני, והם קופצים וקופצות. ובעצם מה שכתוב בתורה זה ההפך מריקודים מעורבים. ההפך מזימה וניוף ונגיעות אסורות. אז למה הכנסת ספר תורה? שרפת את התורה. ואת מה עשית? למה עשית את כל זה? לעילוי נשמת אבא. איזה מטומטם. אני עושה סעודה, יהיה בלו לבל. וואה, אשריך, יהיה בלו לבל אני בא. למה? לעילוי נשמת אמא שלי, אני עושה סעודה מהלב רבנו. נו, והוא שתה בלו לבל והשתכר והלך לאיזה חברה שיש לו אישה בבית. הנואף הזה. מה זה לעילוי נשמת אמא שלך? מה זה התאבת לאמא שלך? שעכשיו היו כמה בגידות בזכות אמא שלך. איזה טמבל, לולו. אתה צריך קשירה למיטה עם טייזר, להתחשמל. אתה צריך להישאר גחל אתה. במקום לייחד את אמא שלך להשם, במקום לקשר את אמא שלך להשם, במקום להדביק את אמא שלך להשם, אתה מרחיק אותה מהשם. אתה מרחיק אותה מהקדוש ברוך הוא. אתה גורם לאמא שלך עוד יותר צער במה שעשית. למה עשית את זה? הרי עשית את הערב הזה לזכרה. לעילוי נשמתה. במה העלית את הנשמה שלה? איך מעלים את הנשמה? שמייחדים אותה ומקשרים אותה לקדוש ברוך הוא במצוות, תורה ומעשים טובים. אז איזה מעשה טוב עשית? מה לימדת אותי היום לנשמת האמא שלך? לא לימדת כלום. אז למה עשית? הרי אחרי 120, מה יזכירו לנו? תארו לכם עכשיו, נפטר אדם שהיה חייל בארגון פשע. נפטר, הלך, גמרו אותו. עכשיו אני בא לשיבה שלו לדבר בשבחו. או לדבר על האמת שמישהו היה. וואי, אני רוצה להגיד לכם שאח שלכם היה, מה זה חייל טוב אצל הארגון הזה? הוא היה חייל, אמין. וואלה, הוא לא היה מלשין. אחלה חייל, אם הוא קיבל איזה ביצוע לעשות, הוא ביצע אותו מאה. אני זוכר אליי, איזה חייל, חייל, חייל אמיתי הוא היה. נו, אנשים יושבים בשיבה של אח. ישמחו לשמוע שאח שלכם היה חייל אמין, שלא היה מלשין. מה הם רוצים לשמוע? ספר לנו שאח שלנו היה בא לשיעור, היה תורם לתורה, היה עושה סעודות לאברכים. ספר לנו את הדברים האלה. למה אתה רוצה לשמוע את זה? כי רק את זה לוקחים. את זה שהוא היה חיה לא לוקחים, זה בושה. זה ההפך, לוקחים למקומות רעים. אז אתה כבר עושה סעודה ללא נשמתו, אתה עושה כבר משהו ללא נשמתו. תעשה להטיב איתו. במה שהוא היה חסר? הוא היה קצת אכזרי? דבר שיעור על הרחמים. אז אולי מישהו שם בא פתאום איזה אחד, אני יודע, חס שלום, אח שלך היה פושע, גנב, רמאי, לא יודע מה היה. תעשה שיעור על הנושא הזה, שאם אחר שם יושב בקהל, או מכיר מישהו שעדיין עוסק בדברים, שאח של ההוא שהזמין עסק, והוא יפסיק, זה כאילו אח שלך יפסיק.
והוא כבר לא קל, הוא לא יכול להפסיק. אתה הפסקת לו את העבירות שלו. אתה התאבת איתו, אתה עשת לו תשובת המשקל בלי שהוא כאן. איך? אתה זיכית את הרבים. אולי אחרי השיעור הזה נבין מה העוצמה של שיעור תורה. מה העוצמה של לזכות את הרבים, לשנות לאנשים את החיים, להפוך אותם מפושעים לצדיקים, מחטאים, מעבירות למצוות, מחוטאים לעושים דברים טובים. ואת זה לא עושים עם בלו לבל, וסעודות, וזמרים. את זה עושים שעושים שיעור תורה, שמביאים מישהו שיוציא אותנו מרע, ויקח אותנו לטוב. ומקדישים את זה לעילוי נשמה, הנשמה של מי שאהבתם באמת, והיה טוב אליכם באמת. אז מי שאוהב את הדודה והדוד והסבא וסבתא, והבעל והאישה והאח והאימא והאבא, אתם אוהבים אותם באמת? אל תצחקו אותם עכשיו אוהבים. הייתי בקבר של אבא, שטפתי לו את הקבר. וואו, תגיד לי מה זה שטיפת רכב? נו, שטפת לו את המצבה, נו ו... אז יופי, המצבה של אבא מבריקה, אין עליה חולות. איזה גדול אתה. איזה יופי, בטח גם האותיות, בטח גם קיבלו צבע כהם מהמים. איזה יופי, כל הכבוד לך, אתה הדגשת את האותיות, איזה גדול אתה. מה עוד עשית? הדלקתי נר שם, מאחורה, יש את זה של הנרות, הדלקתי נר לעילוי נשמת אבא. איזה יופי. ומה עכשיו קרה עם אבא שלך עם הנר הזה? לא, אני בשביל אבא, אתה יודע, אבא. איזה יופי, ומה עשתה אחרי דקה? אתה יודע, רבנו, חזרתי לחיים, מה אתה עושה בחיים? חשתם, וואלה, מה אתה אומר? וזה נראה לך שהתאהבת עם אבא שלך בשטיפת הקבר ובהדלקת נר? אתה רוצה להטיב עם אבא שלך? תדליק לו את הנר האמיתי, שטוף לו את את הנשמה שלו במה שהוא היה חסר בה. הנשמה שלו מלוכלכת. הוא עשה דברים מלוכלכים, הוא היה חסר. שטוף לו אותה. אוטו מלוכלך שוטפים. צמיג שעם פנצ'ר מתקנים. ברזל שיתקן מיישרים. אדם יש לו זהב, מוכר גלידות. אתה עושה, אתה משוגע. אדם יש לו כוס לשתות, הוא לוקח, שופך את זה לרצפה. מה אתה עושה? מה עשית? יש לך זמן, יש לך עוצמה, יש לך אהבה, יש לך שכל? אתה אוהב את זה? רוצה להטיב עם אבא שלך? מה אתה שוטף את הקבר הולך לדיק נר? תבדוק איפה היה חסר. תשלים לו. וזה בעצם, אתה אוהב אותו, אתה מקשר אותו ומייחד אותו. הלוואי נלמד מהשיעור הזה. הלוואי נזכיר למה שפה דיברנו היום פה באשדוד. הלוואי נתחיל להטיב עם הנשמות של האנשים שלא הצליחו להטיב עם עצמם, היו קצת חסרים בנשמה ובמצוות שלהם בחיים. הלוואי נתפוס לנו איזושהי הבנה לעשות טוב אחד לשני. קהל קדוש, אני מודה לכם ששמעתם אותי. אני מודה לכם שהקשבתם. הלוואי שבעזרת השם נלמד מזה ונצא מכאן הרבה יותר טובים, הרבה יותר קשורים להשם, הרבה יותר מתייחדים עם השם בעוד זמן שאנחנו חיים, להיקשר בו, להידבק בו על ידי מצוות תורה ומעשים טובים. ואם יש אנשים שאהבו אותנו, עשו לנו, ואנחנו אהבנו בחיים, אז זה הזמן של כל אחד ואחד מאיתנו לעשות למענם זיכוי הרבים, לתקן להם את הפגמים, לנקות להם את הלכלוך בנשמה שלהם שהם אספו, אגרו ולא הספיקו לתקן בחיים. הלוואי והבנו את השיעור, הלוואי לקחנו כאן את העיקר ולקחנו כאן את הבעיקר שבעיקרים, לקחת את גודל ומעלת זיכוי הרבים. קהל קדוש אשדוד, אני מודה לכם שהייתם, נשארתם. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. אני מברך אתכם, הקטן שבקטנים, ומאחל לכם שכל ימי חיינו נתקשר ונדבק בהשם ונזכה לתקן נשמות שאין מי שיתקן להם מלבד אנחנו שנשארנו כאן, לעזור להם כמו שהם עזרו לנו, לאהוב אותם, להחזיר להם כמו שהם עשו למעננו, בזה שנזכה את הרבים ונשנה אחרים במה שאהובנו ואוהבנו היו חסרים. קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לעילוי נשמת או להצלחתו, או לתיקון נשמתו, לתשובת המשקל שלו, בכל נושא שהוא יבחר, או שאני אבחר, כל מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, אפשר להזמין במספר 052-977-1033. אני אחזור על המספר להזמנת שיעורים, 052-977-1033.
גם אפשר לתמוך או להזמין שיעור מרחוק ונעשה אותו במקום אחר למי שאין איך לארגן שיעור, או להיות חלק משיעורי תורה מצולמים וערוכים, או בכלל להיות חלק מהארגון הזה שפועל 24/7 למען שמו יתברך בתורה, חסד והרבה הרבה הרבה מצוות ודברים טובים. אז מי שרוצה להזמין שיעור להיות חלק במספר שנתתי יכול להתקשר ולקשר את עצמו לארגון שלנו 052-977-1033. קהל קדוש, כל השיעור הזה מוקדש להצלחת מזמיני הערב, ובעזרת השם להצלחת כל מי שהיה לו יד וחלק בערב הזה. תכף אני אקרא גם פה את ההקדשות. אני רוצה להודות ליהודה אוחיון שהשיעור הזה הוא גם לעילוי נשמת גולן בן יהודית. אני רוצה להודות לכל מי שהיה לו יד בערב הזה, תמך בערב הזה, במיוחד במיוחד לרבנית הצדיקה, רבנית מזל הניאדו, ישראל המתוק שיושב כאן, להגיד להם תודה על עוד שיעור בישראל, אולי החשוב ביותר, ביותר לישראל, איך להתקשר לקדוש ברוך הוא ולהקים שכינה מאפרה ולעזור לנשמות שכבר אין מי שיעזור להם חוץ מאיתנו. קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך רבן עם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש. אם גם אתם רוצים להיות שותפים איתנו במתן החסד ובהפצת התורה והיהדות של הארגון, כדי שנמשיך בכל הכוח לזכות את ישראל ולהגדיל תורה ולהאדיר, שילחו הודעה או התקשרו עכשיו למספר 052-977-1033 או 050-63-222-63, כי את המנגינה הזו אי אפשר להפסיק. רוצים גם אתם לארגן שיעור ולהזמין את מזכה הרבים הגדול, הרב רונן שאולוב שליטה, לבית הכנסת בעירכם? אם גם אתם רוצים לארח את כבוד הרב רונן שאולוב שליטה בביתכם לשיעור תורה בכל נושא שחפץ לבכם, כדי שנמשיך בכל הכוח לזכות את ישראל ולהגדיל תורה ולהאדיר, שלחו הודעה או התקשרו עכשיו למספר 052-977-1033 או 050-63-222-63, כי את המנגינה הזו אי אפשר להפסיק. הספר הזה הרגל שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאורך אב את ההורים של חבלות להתבייש מהם מאוד, וזה הספר הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה זה המתן הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שיהיה